אם אתם אנשים שאוהבים שניצלים ומאכלים ריספים שעושים הרבה רעש, הנה לכם סרטון וידאו אחד עם ארבעה מתכונים משוגעים לשניצלים, ארבע מחלוטות שונות, ארבע טעמים שונים בסרטון וידאו אחד. נשמע לכם הגיוני? הגיוני. בואו נתחיל עכשיו. לקערה מוסיפים שתי ביצים, כפית שלי גרוס, כפית קדושה של פפריקה חריפה אש, כפית שטוחה מלח ומעט פלפל שחור טחון. מערבבים את כל מחלוטיית הביצים היטב. לקערה נפרית מוסיפים כוס קמח מצה, כף שלי חריף גרוס, כף פפריקה חריפה אש, כפית קדושה מלח, קצת פלפל שחור טחון, אפשר להוסיף קצת מרק עוף. מערבבים את כל המחלוטיית היטב ותואמים לבדוק שאכן הכל מספיק מלוח לכם. טובלים את השניצליאדה במחלוטיאדה, לפעורי מצה עם כל הבלבוליאדה, לטיגון בשמן עמוק ורותח. לסאונד הזה. וואו, איזה שניצל. אימאלה, אבא לולו, אני רעב, תנו לי לאכול עכשיו. קריספי, חריף, נתראה במתכון הבא. שניצל בטעם גריל עוף, כשר לפסח, קריספי. נכון שבא לכם, בואו נתחיל. לקערה מוסיפים שתי ביצים, כפית אחת של תבלין גריל עוף, כפית או חצי כפית מלח ומעט פלפל שחור טחון, כפית אחת של תבלין שום ויאללה, מערבבים את כל מחלוטיית הביצים הזאת היטב. לקערה נפרית מוסיפים חצי כוס קמח מצה, שתי שקיות ביסלי גריל קשלאפ תכונות היטב, כפית אחת של מלח קדושה, כפית תבלין גריל עוף, מעט פלפל שחור טחון ומערבבים את כל מחלוטיית הפעורים הזאת היטב. תטעמו אותה לפני ציפוי השניצל. ברגע שהחך שלכם כבר אמר הפעורים טעימים לי, תדבלו את השניצל בבילת הביצים, תקמחו בקמח המצה והביסטי, תתגנו בשמן עמוק ורותח מספר דקות עד להזהבה מושלמת ולקבלת רעש של כי אחרת זה לא שווה כלום ושום דבר. הנה, שימו לב, אך זה מוכן, זה קריספי. ושיהיה לי בתיאבון, אוהב אתכם. שניצל כשר לפסח בטעם ברביקיו דבש. נשמע לכם טוב? לקערה מוסיפים ביצה, מעט פלפל שחור טחון, כפית שטוחה מלח, כף או שתיים של רוטב ברביקיו ושתי כפות דבש ליצירת מחלוטה אחת מתקתקה, טעימה וביצתית. מניחים אותה בצד. לקערה נפרדת מוסיפים חצי כוס קמח מצה, שתי שקיות ביסלי ברביקיו תכונות, חצי כפית תבלין ברביקיו יבש, כפית מלח קדושה או יותר או פחות, מעט פלפל שחור טחון, מעט. כל הבלגן הזה מערבבים, מוודאים שהכל מלוח, מקלחים את החזה עוף בכל הבלילה, בכל הזה, טובלים לזה, תגנים, אתם כבר יודעים את העבודה, אין טעם לקריונות, איזה סאונד, אמא לב, אבא לאבא לולו, סבתא לולו, אמא לולו. זה מוכן, זה מושחת, מיוניז קטשופ בשביל ההשמנה. איזה סאונד, מה אתם יותר אוהבים, שרוף או פחות שרוף? ספרו לי למטה, נתראה במתכון הבא. מתכון לשניצל במבה ביסלי, הכי מטורף שתאכלו בחיים שלכם. קריספי! חצוף, טעים, כזה שחייב להכין. עכשיו! לקערה מוסיפים כוס קמח, קורנפלור, מלח, שלושת רבעי כפית אבקת אפייה, חמאת בוטנים, קודם כל את הסודה, כי שכחתי לשים את החמאת בוטנים, עכשיו שמתי אותה אחרי זה, מערבבים את כל המחלוטיאדה, מחלטה, מחלוטיאדה, לקערה נפרד מוסיפים פעורי לחם, שלוש שקיות מיקס במבה ביסלי גרוסות, מלח, מערבבים את כל המחלטה, טובלים את הבלבוליאדה הרטובה, מצפים ציפוי הזוי, ואת כל הדבר הזה לשמן עמוק חם שיעשה, אתם יודעים, פצפוציאדה. וואו, איזה שנית. קריספ. אני יכול לעשות דאווי. אני אגיד דקה. וואו, יואו, איזה מטורף. אוהב אתכם. וואו.